אתם יכולים לראות בנו באמת בעלי ברית הכי הכי קרובים לנושא הזה של המלחמה בתאונות דרכים. מה שאז התחלנו נפתח, הכי חשוב, באמת הבשורה הכי גדולה שנתת לנו היום זה שה-IP נשאר בישראל, הניהול נשאר בישראל והשכל נשאר בישראל, והשארת לנו את הכבוד בישראל. זאת אומרת, בעקבות העסקה הזאת מדינת ישראל הופכת למרכז הגדול בעולם בנושא הזה של מדינת רכב אוטונומי. אז באמת, קודם כל שיהיה לכם בהצלחה, כבוד גדול, ונמשיך בשיתוף פעולה.